Shabbat Shalom. We're going to begin on page 101 with the words of Parashat Shavua. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, page 101. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך prescriptive or aspirational? It's the big question. We turn to Birkot HaShachar on page 103. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשכל ועיון להבחין בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני ישראל בן חורין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש עלומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מטיל אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקע לצד עמייך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מצד לגבר. ברוך אתה אדוני מלך העולם שרצה לכל צורכי. ברוך אתה אדוני מלך העולם הזה לתגובה. ברוך אתה אדוני מלך העולם עבד ישראל לתפארה. ברוך אתה אדוני מלך העולם ונותן ליעד כה. ישראל בתפארה. ותננו היום ובכל יום ותן לחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותקמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. page 122. ברוך שאמר והיה העולם ברוך הוא. ברוך גוזר מקיים, ברוך מלכים על הארץ, ברוך מלכים על הבריות, ברוך משלם שר תולרה, ברוך חי לעד שקיים לנצח. ברוך פועל ומציל, ברוך שמו, ברוך אתה אדוני מלך העולם. האלה ורחמן הנולד ופר עמו משובח וברוך שרת עבדה ועבדה ושירת ותבדיך. יעלה לך משוחת וזדות, ונלך ושבת יחיד חלמים, מלך משובח ופרנע את שמו הגדול. ברוך אתה אדוני מלך מעולם ותשבחו. Be seated. Page 132. גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. ועושה השמיים מפעולה. כי
לעולם חסדו הארץ על המים כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו את הירח וכוכבים לממשלות בלילה לעולם חסדו למכה מצרים בבחוריהם לעולם חסדו ויצא ישראל מתוכם לעולם חסדו ביד חזקה ובזרוע נטויה לעולם חסדו בגוזי ים סוף נגזרים לעולם חסדו הביא ישראל בתוכו לעולם חסדו לעולם חסדו לעולם חסדו במכה מלכים גדולים לעולם חסדו ויהרוג מלכים אדירים כי לעולם חסדו לסיחון מלך האמורי כי לעולם חסדו ולעונג מלך הבשן כי לעולם חסדו ונתן צר לנחלה כי לעולם חסדו נחלה מישראל לעבדו כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו נותן לחם לאכול בשר כי לעולם חסדו הודו לאל השמיים כי מזמור של יום השבת is on page 134. יום השבת טוב להגיד בבוקר חסדך עליה סולו עלינה כי שימחתנו לפועלך הללויה הללויה
כי נביאך אדוני כי נברך וכל פועל לבטל צדיק התמה לפרח כלד ולבנון שתולים לבית אדוני לחצרות אלוהינו ויפריח עוד ינומון בסדר להגיד כי ישר צורי ולא עוולה תבוא אדוני מלאך פירות לבש אדוני עוז פירות עשהו נרות אדוני סנות כל מצוות תוכיח אדיר במרום אדוני עדותיך נמנו מאוד לביתך נם הקודש עדותיך נמנו מאוד לביתך נם הקודש לאדוני לאורך ימים. Page 136 אשרי יושבי ביתך אור ילדו חסנה אשרי עם שככה לו אשרי עם שאדוני אלוהיו תהילה לדוד הרממך אלוהי המלך וברכה שמך לעולם ועד בכל יום אברכך הללה שמך לעולם ועד גדול אדוני עולם מאוד לגדולתו אין חקר דור לנו לשמר מעשיך וגבורותיך יגידו הדר כבוד הודיך ודברי נפדותיך עשיך וזו גדולותיך יאמרו גדולתך ספרנה זכר רב טובך יביעו וצדקתך ירננו חנון ורחום אדוני כפיים וגדול חסד אדוני לכל רחמיו וכל מעשיו יודוך אדוני כל מעשיך חסידיך יברכוך כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו להודיע לבני אדם גבורותיו וכבוד אדם מלכותו מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים עיניך עולליך יסברו ואתה נותן להם בתוך למיתו פותח את ידיך ומשפיע לכל חי רצון צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מצב קרוב אדוני לכל קורא לכל אשר יקראו באמת רצון ירב יעשה ואת שבתם ישמע ויושיע שומר אדוני את כל אוהביו את כל רשעים ישמיע קהילת אדוני ידבר בי ויברך ובשר כשם קודשו לעולם ועד לנו נברך יה מעתה ועד עולם הללויה page 141 הללו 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 הללויה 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 הללו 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 אל בית קודשו הללו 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 ברכי העוזות הללו בגבורותיו הללו קירות גדולות הללו בתק השופר בצלצלי תרועה כל הנשמה תהללה
שורנו שלם, הללויה. ברוך ה' אלוהינו ישראל עושה נפלאות לבדו, שכבודו לעולם, במלא כבודו את כל הארץ, אמן ואמן. Page 145. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו. ברוח כל בשר תפארת אותו, פודה ומציל, מפרנס ומחן, כל צרה וצוחה, ואדוני לא יענה ולא ישנה מעורר לשני ומכיסים דמים, ונשתייה אל ימינה תירסו ישנה אילו פינו האישי הקיים אין אנחנו מספיקים במתנותינו ברוכת שמחלכת מלפלפי עליו ולבר ועומר שימו ילתם ומאלו בבית הרבים וליתם ורבזלתם וסבת כלכלתם וספתם ולשם חולאים רעים ונמדים דליתנו ותנזם ברוח נשמה שנפלת והפינו והשושת שמת בפינו ויעריצו וירגישו וימליכו שבלתנו כל עצמותי דומה מי יתנה לך ומי ישווה לך ומי יערוך לך האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון כונה שמיים וארץ נהללך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי את שם קודשו. האל בתעצומות עוזך הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא ונוריותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן על מרום וקדוש שמו וכתוב רננו צדיקים באדוני לישרים נאווה תהילה תהילה שוכן
שוכן על מערום וקדוש שמו שוכן על מערום וקדוש שמו ומקלות רבבות עמך בית ישראל שכן קובעת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו ומותינו להודות להלל לשבח לפעל לרומם להדל לברך ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך השתבח שמך לעד מלכנו אל המלך הגדול וקדוש ונותן שבעלה וזיגרנו ומשלם ברכות והודעות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות אל ההודעות אדון הנפלאות המוכר בשירי זמרה מלך אל חי העולמים אמן יתגדל ויקדש שמי רבה אמן ואמן תברך יותם ימליך מלכותה וחייכון ביום נכון ובחייתך בית ישראל מגלה בזמן קריב ואמרו אמן אמן ישם רבה מברך לעלם ולעלמי הלוויה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם לקודשה ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן ועלמה ואמרו אמן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך Page 150. שלום וברך הכל אין כרכך וזולתך אפס בלתך אין כרכך וזולתך אפס בלתך ומדום אלך אין כרכך אדוני אלוהינו לעמוד זה וזולתך מלכנו חי עולם הבא אפס בלתך גואלנו ימות המשיח בן דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Page 151. אל אדון על כל המעשים ברוך הוא מבורך בפי כל נשמה נדל וטובו מלא עולם דעת ותבונה סובבים אותו המתגאה
על חיות הקודש ונדרבך בו על המקרב. זכות ומישור לפני חיסון, חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאוד שברא אלוהינו יצרה בדעת בבינה ובהשכל. כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב ולזיו ומפיקים נוגה נעזיבה בכל העולם. שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים להם רצון קונם בכבוד נותנים לשמור צאולה ורינה לזכר מלכותו. קרא השמש במזרחון המקיף צורת הלבנה שבח נותנים לו כל צבע מרום, שבח נותנים לו כל צבע מרום. צרפים ואופנים, צרפים ואופנים, חיות הקודם, חיות הקודם. Page 152. זה שבח של היום השני שהוא שעות מורשים ליום השבת. תתברך מושיענו על שמעשה ידיך ואמרנו שעשית. ברוך הסלע. Page 153. תתברך צורנו על כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים הרב רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה, בשירה וזמרה וברכים ושבחים ומפארים ומעריצים ומקדישים וממליכים. את שם האל המלך הגדול הגיבור הקדוש וכולם מקבלים עליהם ולמלכות שמיים זה מזה. וכולם מקבלים עליהם ולמלכות שמיים זה מזה. ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה פנימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו באופנים והיות הקודש ברעש גדול מתנשאים לו הצרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו ברוך לימוד יותר ממך מצמיח המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כמוה לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורו אבל אמרת עלינו אבינו מלכנו אבינו לשמור ולעשות ולקיים קיים כל דבר try or you need it or something like that
וקרבתנו לשמך הגדול סלע, באמת להודות לך ולאחדך באהבה. ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. באמת ויציב אנחנו וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא וידיר מתוקם מקובל וטוב יפה דבר הזה עלינו לעולם ועת אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו לדור ודור הוא קיים ושמו קיים וכיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת ולעולמי עולמים על אבותינו עלינו על בנינו אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו ואמותינו מלכנו מלך אבותינו ואמותינו גואלנו גואלי אבותינו ואמותינו יוצרנו צור ישועתנו פודנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו תום העולם מגן ומושיע לפניהם בכל דור ודור ברוך מושבך ומשפטך וצדקתך עד אפסי הארץ אשרי איש שישמע למצוות הנושאים הליבוד מלך גיבור להביא במיתתו וישמעתו ולבלתנו המשיח סנגלתנו ומיתנו וקדיתנו כל בכורי מלאכת בכורך ישראל גלת שלבקת כתיבת ברכות והודות למלך החי וקיים רב וניסה גדול ונורא מוציא אסירים פודה ענבים עוזר דלים העולה לעמו ישראל לשמוע עמי אליו תהילות וניסה גדול ונורא משפיל גאים ומביע שפלים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דלים ועונה לעמו בית שבת תהילות לעליון ברוך ומבורך משה ומרים ובני ישראל לך נושיע בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים יש נורא תהילות אוסף נורא תהילות אוסף יאללה לילה שירה חדשה שיבחו גאולים
על שפת הים, יעמדו כולם, הודו והמליכו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ופתחי ממך יהודה וישראל. גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 159. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים מתים אתה רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומטיל אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומדום מלך, מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. קדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמם ארון, ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול, מתנשאים לעומת צרפים לעומתם, ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו ממקומך, מלכנו תופיע ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון, בקרוב בימינו, לעולם ועד תשכון, תתקדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור נצר נצחים. בעינינו תראנה מלכותך, בעינינו תראנה מלכותך, משיח צדקך, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור. הללויה הללויה לדורותו נגיד עוד לכל נצח נצחים, קדושתך נקדיש. בשבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
Page 167, you may be seated. Kandal el-Kadash mirabah, ve'alma nivrak rote ve'yamlich malchute ve'chayichon, וביום איכון וחי לכל בית ישראל ועליו בזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם עולם ועלמה היה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקודשה פריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירן ויאמרים אמן. תתקבל צלותיהון ובאותיהון לכל ישראל קודם עבורון דיבי שמעיה ואמרו אמן. אמן. שלמה רבה מן שמעיה וחיים עלינו לכל ישראל אמרו אמן. ונעשה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Mazel Torah, page 168. כמוך ואלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אב הרחמים היטיבה ברצונך את ציון. תבנה חומות ירושלים כי בך לבד פתחנו מלך אל רם ונישא אדון עולמים. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה ומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה לעמו ישראל
דקודשה בריחו אנה עבדה דקודשה בריחו שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. גדלו לאדוני איתי ונרוממה שמו יחדיו. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד, כי כל בשמיים ובארץ, כי כל בשמיים ובארץ. לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל לראש. השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה. נאמן שמו בחר בעמו, נאמן שמו בחר בעמו, להיות לו לשמו, להיות לו לשמו, ומנהיג העם. לאדום רגליו קדוש הוא, רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. May be seated. Shabbat Shalom. Just really literally a year ago, Cantor David Mintz joined our staff, and as the director of the Center for Parents Virtuality, which was a dream that we had as part of this, long dream that came to be realized through the strategic plan, and we were blessed to have a donor support the work of the center, and we were blessed to have David join our team just literally a year ago. It was July 1st. A year tomorrow. So, and in the course of this year, we've been really just so honored about the work of the center under David's leadership with Don and Kristen, who's not here today, but of all the things that have happened about some of the work that already existed that we put under the center, like all the holiday covenants and programming, and all the things that have expanded since the center's birth under Dave's leadership. So we're so glad to mark this beautiful anniversary with words of Torah. Shabbat Shalom. So as the author of this week's Taste of Torah column pointed out, we find ourselves in the midst of a bit of a more fantastical parasha than we usually see. There are
talking donkeys, or a talking donkey. We have a sorcerer. But in the midst of all that, we have a text that is deceptively challenging, and I think profoundly relevant. And it's a text that I'd like to explore together today. You may know the story. We read in this Parsha of Balak, the king of Moab, who was quite fearful of the Israelites, ki ravhu, because they were so great, there were so many of them. So he sends messengers to this prophet, Bilam, asking Bilam to curse the Israelites. And when he declines, Balak sends a second set of messengers, even more impressive messengers, to convince him, and Bilam agrees. And 3 separate times from 3 separate locations, Bilam attempts to curse the Israelites, but instead words of blessing come out. Most famously, in the 3rd and final attempt, those words of blessing, Ma tovu ohalecha Yaakov, Mishkanotecha Yisrael, how good are your tents, O Jacob, your dwelling places, Israel. But at the core of this story, to me, seems to be a story about fear. Balak's deep fear and anxiety directed towards Bnei Yisrael. And the rabbis looked at the lengths that he went to and wondered, what was at the root of this fear? After all, he's so uneasy, he tried to hire a sorcerer, making multiple attempts and trying time after time after time to curse these people. So what is this fear really about? The Kedushat Levi investigates this by looking at the 2nd verse of our Parsha, which reads, Vayagor Moav mipnei ha'am me'od ki ravhu, Vayakatz Moav mipnei bnei Yisrael. Moab was alarmed because the people were so numerous, and Moab dreaded the Israelites. And he notices that the text says bnei Yisrael at the end, but ha'am at the beginning. Bnei Yisrael, the Israelites, and ha'am, meaning the people. Now, nowadays, we just call that good writing, not to repeat the same phrase twice, but the rabbis looked at that, or more accurately, the Kedushat Levi looked at that and said, is there a distinction here being made? And he said that there is, that when it says Bnei Yisrael, it's talking about the Israelites, but when the text says ha'am, when the text says ha'am, it's actually talking about the many people, the mixed multitudes of Gentiles who had joined Bnei Yisrael over the course of their journey. The Gerim, the strangers in their midst. The Kedushat Levi says that Balak's fear was due to having noticed that wherever the Israelites encamped, many Gentiles would join them. And he was afraid that if the Israelites were to encamp near them, many Moabites would do the same. So it wasn't just the size of Bnei Israel that prompted this anxiety. It was an internalized fear of what would happen if the demographics of his nation were to change. That the numbers of people in his race and nation would diminish, and suddenly he's not quite so secure. So this fear, this insecurity consumes him, impacting his beliefs and his actions. The Shadal points out that this attitude wasn't uncommon in the ancient world. That nations of the ancient world, he writes, would only love their own people. This is why the mitzvah of loving the stranger is repeated more than any other in the Torah. That they would love only their own people and they would defraud other peoples because they saw them just as despicable foreigners. That was the ancient world. How nice to live in modernity. Just shy of 10 years ago, the United States Census Bureau released a report saying that by 2055, non-white Americans would be the majority of Americans. And shortly after this report came out, 2 psychologists from Yale set up a simple experiment. First, they had a group of white participants read a bit of text summarizing the census report, heralding the minority-majority shift. And then they had a second group of white participants read about demographics as they currently exist. And the results were troubling, as perhaps you might expect.
The participants who read about demographic change showed greater preference for their own racial groups. They were more likely to respond to statements like, "I would rather work alongside people of my own ethnic origin," in the affirmative. And the experiment also showed that those participants felt less warm towards members of other races. The results suggest, they wrote in the report, a sense of a zero-sum competition between groups. When people hear about the rise of one group, they automatically fear it will mean a decline in their own, and that fear appears to be profound. That report was 10 years ago. And today, those findings, which were then beneath the surface, are now in plain sight. We find ourselves now in a time in our country where incidents of white supremacy, bigotry, and anti-Semitism are on the rise. We've seen the fear of the stranger being exacerbated, exploited, and leading to some devastating policies that don't comport with reality. It's been suggested that illegal immigrants are to blame for crime in our country, in spite of data which suggests that those immigrants commit crime at lower rates than native-born Americans. Our administration is pushing for more money at the border while our spending there is at an all-time high. More guards at the border while our personnel there is at an all-time high. All because we're told that the border is being overrun. Our country is being infested, we're told. In spite of the fact that illegal immigration is on the decline, as it has been for years. And this is what's used as the rationale for expanded deportations, for separating children from their parents, and for the trauma that comes along with it. And it seems that this is not about the data, it's not about the facts, not even alternative facts, and perhaps not even about the border itself, but about the fear surrounding a sense of invasion and anxiety about a changing demographic tide. And then there's another kind of anxiety too, one that I've grown accustomed to feeling quite regularly. Anxiety over whatever news the next day is going to bring. This has really been a week. It's felt like each day there was something else. Each day a sense of the bottom coming out from underneath. A sense that the brokenness in our country is being revealed in new ways. From the recent rulings of the Supreme Court to the future of the Supreme Court, to the future of civil rights, to the future of reproductive rights, to the deadliest day for American journalists since September 11th. It was enough to make you forget about the children in the cages for just a minute or two. We are told to love the stranger, because we too were strangers, because we know the soul of the stranger. And each year at the Pesach Seder, when we ritually internalize the memory of being an oppressed stranger in a strange land, we read the line from the Mishnah, B'chol dor vador, chayav adam lirot et atzmo ki'ilu hu yatsa mimitzrayim. In every generation, we must see ourselves as though we personally came out of Egypt. But Rambam in the Mishnah Torah offers a different take and subtly changes one letter. Changes lirot to laharot. That we must not only see ourselves, but we must show ourselves as though we personally came out of Egypt. In every generation, there are times where we literally have to show up. And I did not think that in this generation, this is what we need to show up for. But here we are. And in the face of injustice, bigotry, and assaults to our values, we have to show up. And I have to say, a crack in the light of all of this darkness has been the ways that this community and so many incredible communities have shown up and made their voices heard. But it can be dizzying. Months ago, it felt like there was a protest every weekend. And this week, I think there was one every day. With so much brokenness and so many opportunities for action,
There can be a desire to show up for everything and to do as much as we possibly can. The world needs your voice, but it needs you to take care of yourself too. And sometimes that might mean not showing up. It might mean nourishing your soul with art or music, with family or friends, in a spiritual practice, in the embrace of a meaningful prayer community. And that's okay. That's important. And we need to give ourselves permission for that. And then we need to keep going. As it happens, rabbinic tradition doesn't think too highly of our sorcerer Bilam. But I'd like to offer a slightly different take. That his role in this story is crucially part of an uplifting message for us, and one that's vitally important to hear today. Because surrounded by fear and xenophobic realities, he transformed his circumstances. In an action that was designed to weaken the strangers in their midst, he flips the script. And what was once thought to be a curse ends up revealing goodness in the world. And whether it's through the sound of hundreds of feet marching together, of voices rising up in harmony, or even the stillness of our own heartbeats, may we be continually reminded and strengthened by that possibility. May we continue to pray together and stand together. And may we create light in the midst of darkness, expansiveness in the midst of narrowness. And may we soon reach a day when harmful byproducts of fear in our world are replaced with justice and dignity and peace. Can you hear it, son? The reading of Parashat Balak begins on page 899. In verse 39 in the middle of the page, 899. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים ונאמר אמן. כל הבו גודל נוחבות לתורה יעמדו. נתן זאב בן חיה מינה שמחה וחיה מינה הלוי ואחיו דב בר וחיה מינה ושמחה הלוי לעלייה ראשונה. ברוב שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו ואתם הדבקים בנו אלוהיכם חיים כולכם היום. ברוך אדוני מבורך לעולם. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. וילך בלעם עם בלק ויבואו קריית חוצות ויזבח בלק בקר ובצאן וישלח לבלעם ולשרים אשר איתו ויהי בבוקר ויקח בלק את בלעם ויעלהו במות בעל וירא משם קצי העם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. How's the second aliyah, Jenny? תעמוד יוחנה מלכה בת אביבה
רפאל אל עלייה שנייה. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Amen. ויאמר בלעם אל בלק בני לי בזה שבעה מזבחות ואכן לי בזה 7 פרים ו7 אלים ויעש בלק כאשר דיבר בלעם ויעל בלק ובלעם פרוויל במזבח ויאמר בלעם לבלק התייצב על עולתך ואלך אולי יקרא אדוני לקראתי ודבר מה ירני והגדתי לך וילך שבי Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו, שרה, רבקה, רחל ולאה, may the one who blessed our ancestors, bless our beloved Jenny, who has ascended today to honor God, the Torah and Shabbat, and to thank God for all the blessings that God has bestowed on her from the day of her birth until today. Her birthday is on Monday. May God protect you from all disease and illness and bless you with long life filled with good health and love. And may God continue to give you the opportunity to serve by reading Torah in this community, by being in charge of all the interfaith dialogue that you have been promoting and holding for so many years and been so involved in bringing other communities of faith to meet our community, with all the devotion that you have to your spiritual life, to translating now piyutim from the Hebrew into beautiful poetical English. May you continue to excel at your work, and may you continue to cultivate the relationships that give your life such wonderful warmth and meaning. And may you continue to be part of this community as you have for so many years. And we'll continue to celebrate in joy and blessing. Let us say Amen. Amen. Mazel Mazel Tov. יעמדו העולים לעלייה שלישית. We call to the third aliyah all those who mark a yortzeit this coming week. No? Here. Alex, come. Oh, somebody else? Yeah, Judy. Okay. Are you coming, Judy? Okay. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Amen. ויקרא אלוהים אל בלעם, ויאמר אליו, את 7 המזבחות ערכתי ועל פרוויל במזבח, וישם אדוני דבר בפיו בלעם, ויאמר שוב אל בלק וכה תדבר, וישב אליו, והנה ניצב על עולתו, ובכל שרי מואב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו את תורת אמת, וחיי עולם נתן לנו.
ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. Invite to the fourth aliyah those who wish to recite the Mishaberach for someone who's ill. ויאמר מן אברהם ינחני בלק מלך מואב מהררי קדם לך ארני יעקב ולך זעמה ישראל מה האקוב לא כבוער ומה האזום לא זעם אדוני כי מראש תורימרנו ומגבעות אשורנו אינם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב מי מנה עבר יעקב ומספר אקרבו ישראל תמות נפשי מות ישרים ותהיה אחריתי כמוהו ויאמר בלק אל בלעם מה עשית לי לקרוב אויבי לקחתיך והנה ברכת בורך ויאמר הלא אשר ישים אדוני בפי אותו אשמור לדבר אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה הוא יברך וירפא את החולים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים מחזק ידי העוסקים בצורכיהם שבת עם לזעוק ורפואה שלמה קרובה לבוא שתמג עליו בזמן קריב וכן יהי רצון ונאמר אמן. פצירי אל נאמן כי אתה רופא אומן את ראשי שורח לשי ותן כוח לנפשי את ראשי שורח לשי ותן כוח לנפשי. Please be seated. יעמוד הרב בנימין לוי בן דומבריש ותמר שרה לעלייה החמישית.
בחרבנו מכל עמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Vayomer Elav Balak Lechanayiti El Makom Acher Asher Tirenu Misham Efes Katzeu Tireh V'chulo Lo Tireh V'kovno li misham vayikachehu stei tovim el rosh hapizga vayiven shiva hamizbechot vayal parva ayil bamizbeach vayomer el balak Hityatev koho al olatecha ve'anochi hikareko. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah tamed v'chai olam nata b'tocheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. We're going to say Mazel Tov to Rabbi Ben Goldberg, who became a rabbi along with Sarah just a month ago, 6 weeks ago at this point, right? Wow. And is making his way to Westchester to a shul there. And he also, it's been a big month for Ben, also got married to Daniel. So Mazel Tov just 2 weeks ago or something like that, 3 weeks ago. So it's been a very, very sweet month. We wish you many, many blessings. And Ben has been sitting in this kahal during his entire rabbinical school and singing beautifully and davening. And we wish you all best in your pursuit in the rabbinate and your growing love and family. He also happens to be the brother-in-law of Shoshi Rosenbaum. So there's a lot of beautiful connections to this community, and we hope just it will be a journey of real beautiful things and blessings, and come back here on your Shabbaton off. Get somebody to daven there on Shabbat and come with us. Mazel Tov. תעמוד חיה חנה חיה סימה, בת יעקב הלוי ואסתר מלכה לעלייה השישית. Baruchu et Adonai HaMavorach. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai HaMavorach Le'olam Va'ed. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu et Torato. Baruch Ata Adonai Notein HaTorah. Amen. Amen. Vaikar Adonai al Bilam, Vayasem davar befiv. Vayomer shuv el Balak v'chot tetaber. Vayavo elav v'ino nitzav alo olato v'sarei Moav ito. Vayomer lo Balak mada diber Adonai. Vayisam mishalo, vayomar kum Balak, ushama, ha'azina adai benot tzipor. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam
אשר נתן לנו תורת אמת, בחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. המון משפחת לרמן פולק או פורלק לרמן לעלייה השביעית. ברכו את אדוני המברך. ברוך אדוני המברך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. לא איש אל ויכזב ובן אדם בידניהם. ההוא אמר ולא יעשה, ודיבר ולא יקימנה. הנה ברך לקחתי וברך ולא אשיבנה. לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל. אדוני אלוהיו עמו ותרועת מלך בו. אל מוציאה ממצרים כתועפות ראם לו. כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל. כעת אמר ליעקב ולישראל יאמר ליעקב ולישראל מה פעל אל. הן עם כלבי יקום וכארי יתנשא. לא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. ויאמר בלק אל בלעם גם טוב לא תכוונו, גם ברך לא תברכנו. ויען בלעם ויאמר אל בלק הלא דיברתי אליך לאמור כל אשר ידבר אדוני אותו אעשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Please rise. יתגדל ויתקדש ברבה בעמד יברכים תמניח מלכותי וחייכונו יומכון וחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה לעולם למלאיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתעלם שמר קודשה ברכו לילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה לאמירן בעלמה ואמרו אמן. May be seated. יעמוד אילם שלו בן מריאשה אסתר ורחמיאל אלון מפטיר. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. לא איש אל ויכזב
ובן אדם יתנהם. ההוא אמר ולא יעשה, ודיבר ולא יקימנה. הנה ברך לקחתי וברך ולא אשיבנה. לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל. אדוני אלוהיו עמו ותרועת מלך בו. אל מוציאה ממצרים כתועפות רעים לו. כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל כעת. יאמר ליעקב ולישראל מה פעל אל. הן עם כלבי יקום וכי הארי יתנשא. לא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. ויאמר בלק אל בלעם גם קוב לא תכוונו גם ברך לא תברכנו. ויען בלעם ויאמר אל בלק הלא דיברתי אליך לאמור כל אשר ידבר אדוני אותו אעשה. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chaye olam nata betochenu. Baruch atah Adonai noten Haftorah. Amen. Please rise. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. וזאת התורה אשר שם משה לפני ישראל על פי אדוני ביד משה. May be seated. Elam will chant the Haftorah from the Prophet Micha, which is found on page 915. Once upon a time, when there was a beautiful plaster ceiling here, before a portion of it collapsed, there was a beautiful cupola on top of sort of in the center, and around there was inscribed the last pasuk that the Elam will chant. Yigid lecha adam ma tov u'ma Adonai doresh mimcha, and so on and so forth. You can see it. You'll see it at the end of the Haftarah. Beautiful pasuk was inscribed around the ceiling. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim v'ratza v'divrehem hanemarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher batorah uv Moshe avdo uv Yisrael amo uv invieh haemet v'tzedek. V'haya sherit Yaakov bekerev amim rabim ketal met Adonai kirvivim ale esev asher lekaveh leish v'lo yachel livnei adam. V'haya sherit Yaakov bagoyim bekerev amim rabim karye bevahamot ya'ar ki chvir be'edrei tzon asher imavar v'ramas v'tarav ve'en matzil. Tarom yadecha al tzarecha v'chol oivecha yikaretu. V'haya v'yom hahu num Adonai v'hichrati susecha mikirbecha v'havati markvotecha v'hichrati are artsecha v'harasti kol mivtzarecha v'hichrati cheshafim miyadecha omonenim lo yulach
והכרתי פסיליך ומצבותיך מקרבך ולא תשתחווה עוד למעשה ידיך ונטשתי אשריך מקרבך והשמדתי עריך ועשיתי באף ובחמה נקם את הגויים אשר לא שמעו שימו נא את אשר אדוני אומר קום ריב את ההרים ותשמענה הגבעות קולך שימו הרים את ריב אדוני והאיתנים מוסדי הארץ כי ריב לאדוני עם עמו ועם ישראל יתווכח עמי מה עשיתי לך ומה העליתיך הנביא כי העליתיך מארץ מצרים ומבית עבדים פדיתיך ואשלח לפניך את משה אהרון ומרים עמי זכר נא מעיית בלק מלך מואב ומנה אותו בלעם בן באור מן השיטים עד הגילגל למען דעת צדקות אדוני במה אקדם אדוני ייקף לאלוהי מרום הקדמנו ועולות בגלים בני שנה הירצה אדוני באלפי אלים ברבבות נחלי שמן האתן בכורי פישי פרי ויתני חטאת נפשי הגיד לך אדם מה טוב ומה אדוני דורש ממך כי אם עשות משפט ואהבת חסד והצנע לכת עם אלוהיך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים צדיק בכל הדורות האל הנאמן האומר ועושה המדבר ומקיים שכל דבריו אמת וצדק נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם כי אל מלך נאמן ורחמן אתה ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו רחם על ציון כי בית חיינו ולהבת נפש תושיע במהרה בימינו ברוך אתה אדוני משבח ציון בבניה שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך ובמלכות בית דוד משיחך במהרה יבוא ויגל ליבנו על כיסאו לא ישב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכבה נרו לעולם ועד ברוך אתה אדוני מגן דוד על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה לכבוד ולתפארת על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך אברכים אותך יברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד ברוך אתה אדוני מקדש השבת Mazel Torah, page 183. Please rise. יהללו את שם אדוני כי נזכר שמו לבדו תהילה לכל חסידיו ולבני ישראל עם קרובו
מזמור לדוד, הבו לאדוני בניהם. הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהר קודש. כל אדוני על המים אל הכבוד, הרים אדוני על מים רבים. כל אדוני בהר כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארצים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל, לבנון בסריון, לבנון בסריון. וירקידם כמו עגל, לבנון בסריון, כמו בן רבים. כל אדוני יחוצב לאבותיהם, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יכונן איילות. אדוני למה הוא ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עץ חיים היא המחזיק בה ותומכיה מאושר דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. May be seated. Shabbat Shalom. It's a weak Shabbat Shalom. It's very hard to get a response around here. We want to say Mazel Tov to Ron and Amy Gutman on the wedding of their daughter Zoe, to Sebastian. And we also want to extend our condolences and mourn the death of our member David Hirsch, longtime member, and extend condolences to his wife Ellen and to their daughter Jennifer and John Santelli and their grandchildren Isaac and Jacob and their entire family. So, Jacob. It's membership season, so if you have not renewed your membership, please do so. If you have not yet joined, we would love to have you. All the information is on the website, and if you need help, please call the office during office hours. There's also a nice, very comfortable place to sit now in the reception room to make people feel more at home. And so we hope you'll find an easy way to rejoin and become part of the community. The High Holy Day seat locations doesn't come in the first round of signing up for membership, just so you know that. There's a light kiddush in the summer, so I don't know what's going to be on the third floor. Everyone's welcome to come, but it will not be as full of a kiddush. If you're interested in sponsoring a kiddush for the community during the course of the summer, so we have a more robust kiddush, you're welcome to for a simcha. Otherwise, from this Shabbat, it says from Saturday, July 7th, so maybe this week is a regular kiddush. Next week, you can eat more this week. Next week, it will be on the lighter side. Tomorrow, Jay Fridge is
there are a number of Jewish justice organizations that are going to be canvassing, not only Jay Fridge, but one amongst them is the Jews for Racial and Economic Justice. They're starting their canvassing tomorrow, so if you'd like to sign up, please go to their website post Shabbat. And there's a lot of work to be done in our time to be in conversation. One of the most important things at this moment in time is also assigning people to vote, so people come to the polls. So please, as Dave spoke about, find your way to give of yourself to make this country what it needs to be, particularly as we think about July 4th coming up this week. The office is closed on Monday, morning minyan, this Sunday, tomorrow, and Wednesday will be at 9:30, and the rest of the week will be at 7:30. And we have throughout the course of the summer this film series on justice issues. There was a film this past Tuesday, and it will be every other Tuesday during the summer months. Wasted is the next movie coming up on July 10th. What? It's about the environment. Oh my God. He's too caught up in the feelings about Argentina games, so which is happening as we speak. So I'm going to keep talking. Anyway, finally, I think many of us are in two places this morning as the march is taking place downtown to essentially awaken throughout this country about the policies that are taking place, about the separation of families, which has not ended, by the way, because of the retraction or pulling back by the administration. We're in fairly dire times, and when Dave spoke about what it means to both take care of ourselves and show up, that's what this community is trying to do. To take care of one another, to pray together, to hold ourselves up, to feeling like we can be with each other in what many of us, I think, are feeling are unprecedented times in the course of our country, at least in my lifetime, and also to show up together. And there are many, many ways to show up. Just one example locally is the Church of St. Paul and St. Andrew is housing, they're actually holding in sanctuary Deborah and her daughter. And just as we need people to cook for the shelter during the course of the summer, they need meals and laundry done for her. So she cannot leave the church. She's in sanctuary there. So if you have the ability to make a meal, you can cook for our shelter, or you could sign up to provide meals for her. There's also a fund being created to help support her needs. There's also someone in sanctuary on the on a church also in 70th, another church on the west side. And so we're thinking collectively on the Upper West Side about how to give support as a community of the Upper West Side to those who are in sanctuary in our midst. There will be, I am sure, many rallies to take place. And so as we think of this July 4th about what this country means to us, and what are the dreams we have, which are still an imperfect union of this place that we call home, it is really incumbent upon every one of us to figure out of our particular service in this moment, no matter where we stand politically, by the way. Whether you're right or left, there's work to be done. And humanity is at stake. The humanity of our country is at stake. I will be flying out tomorrow night to San Diego to be part of the Mahente March that will be taking place. There's a delegation of Truah and Ben the Ark rabbis, as well as a Jewish community delegation. I'll share when I get back what happens there, amongst many other things. Particularly, if you're looking for Jewish community organizations, justice organizations, please look to Ben the Ark or to the Jews for Racial and Economic Justice, who are really in relationship with frontline immigrant communities, particularly at this time, because we need to look to them to ask what they need. So in this Shabbat of July 4th, as we are holding all those people that are marching, let's get the restoration of what we need on the Shabbat in order to be able to move forward, as Dave said in his beautiful
Dvar Torah. Musaf. Please rise. Takeishi on page 184. יתגדל והתקדש מרבה, בעלמא דברה כילותי והמליך מלכותי, וחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה, ובזמן קריב, ואמרו אמן, יהא שמי רבה מברך, לעלם ולעלמא יתפרע וישתבח, ויתפר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלל, שמי לקודשה בריחו, אלא מן כל ברכתה ושירתה. תשוש וחתה ונחמתה, דמי דמי Amidah, page 185. ברוך אתה, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל העליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר מושיע ומגן. ברוך אתה, אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אמן, אתה גיבור לעולם אדוני, בחיים היטים אתה רב לא שינה, מוריד הטל, מכלכל חיים וחסד, בחיים היטים ורחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים, קיים נתון לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומדם הלך, מלך ממיץ וחיה מצליח ישועה, ולמען אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני לחיי המתים. אמן, נריצך ונקדישך כסוציאק שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם משרתיו, שואלים זה לזה, איה מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומו, הוא יפנה ברחמים ויחונם עם יחד עם שמו, ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמע אומרים. שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו, שנית לעיני כל חי, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך לנצח נצחים, קדושתך נקדיש, ושפחך אלוהינו מפינו לאמור שלם בעת, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. תיקנת השבת.
Shabbat קודשך, שבת קודשך, הנחילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון, שבת קודשך, שבת קודשך. May be seated, page 203, Kadisha Never. גדל ותקדש מרבה, ועמד ברח יראותי וימליך מלכותי וחייכון וביום יחון ובחדר בית ישראל והגלה בזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך, לעל עולם לראיה. יתברך וישמח ויתפאר וישרוב אמין עשה, ויתנדר יתעלה ותעלה ושמיר הקודש אמר. ברכו. אלה מכל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, דמים רנמה ויאמרו אמן. תתקבל צלותיהון ואותיהון לכל ישראל קודם, אבוהון דיבישמה ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמאי וחיים עלינו לכל ישראל ואמרו אמן. ויעשה שלום במרומיו, ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן. אין כאלוהינו, page 204. אין כאלוהינו, כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו, נכבדנו, כמלכנו, מי כמושיענו, נודל אלוהינו, נודל אדוננו, נודל למלכנו, נודל למושיענו, ברוך אלוהינו, ברוך אדוננו, ברוך מלכנו, ברוך מושיענו, אתה הוא אלוהינו, אתה הוא אדוננו, אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושיענו, אתה הוא שהבדינו, אבותינו, לפניך אפתור את הסמים. איי נה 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 נה, יא נה נה, יא נה נה. עלינו לשבח לדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הרצון, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך ומלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. Quiero bailar con los veinte que dejaste flaco ver su aculación
פניך אדוני אלוהינו ויקבלו בתקפות שלך קראתם וקבלו כולם כתוב בתורתך אדוני מלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. For those marking a yard site or those in mourning, please remain standing. Page 207. Yitzgadal v'yikadash shemei Rabbah. Amen. Ba'amad yivrach yiruteh v'yamlich malchuteh. B'chayechon u'v'yamechon u'v'chayei d'chol beit Yisrael. Ba'agala u'v'zman kariv v'yamru Amen. Yeh shemei Rabbah מברך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן ועלמה ויאמרו אמן יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן עושה שלום Amen. Before we chant Adon Olam, I just want to welcome Aniko, who's just joined our staff as the coordinator of youth and teen engagement. So she just graduated with her master's from the Davidson School at JTS and is now part of our family life and learning team and has already made her mark in the few couple of weeks that she's been with us. So welcome. Adon Olam. 211. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא בהם צורכו אזי מלך שמו נקרא ואחרי תתלוק לכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואל שני להמשיל לו להגבירה בני ראשית בני תכלית ולא האור והמשרה והוא אלי והי כהנים בצור חבלי בארץ הרע והוא ניסי ומנוס לי מנת כוסי ביום אקרא בידו אפקיל רובי בעת אישה והעירה ועם רוחי גביעתי אדוני לי ולא Get all the kids under the talit. Come. יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום וישם לך שלום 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 וישם לך שלום וישם לך שלום. שבת שלום.